שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 ביולי 2016, שבת שלום כולם. יום של ירח בבתולה, על ראש הדרקון, במשולש לפלוטו, במשושל השמש, על הבוקר. בסך הכל יכול להיות כיף של זמן, יכול להיות יופי של אנרגיה מסביב כדי לאפשר לנו באמת להתאים בטריות מחדש, להיות אופטימיים. להיות עם מצב רוח בדרך כלל יותר טוב, להיות אדיבים, להיות נינוחים ולמצוא עוצמות פנימיות מחדש. מה שכן, הדבר היחידי שיכול להפריע לנו היום זה אם אנחנו נהיה ביקורתיים מדי או פרפקציוניסטיים מדי. אסור לנו יותר מדי להיכנס לפרטים הקטנים, הרעש המחשבתי הזה יכול לגרום לחרדות, זה הדבר היחידי שאנחנו צריכים להיזהר ממנו. זה יום... כן ללכת עם הפשוט, <coughs> כן ללכת עם הצנוע, כן פשוט ליהנות ממה שיש, והכי חשוב זה to take it easy ולהירגע ולהטעין כמה שיותר מצברים לקראת השבוע שמגיע אלינו. תזכרו שהשמש עדיין במולות לפלוטו, אלה זמנים אינטנסיביים ויהיו כאלה עד יום שני שלישי. אחרי הצהריים, משושה למרקורי, בשעה חמש אחרי הצהריים, משושה למרס, בשעה 11 בלילה, מבטיח להיות ערב שגם אנחנו יכולים להעביר בו אינפורמציה ולקבל בו אינפורמציה, ליהנות בחברתם של אנשים, וגם אנחנו אנרגטיים מהרגיל. זמן טוב למסיבות סוף שבוע, אם מישהו עושה. הלילה עצמו, החל מ-1-2 בלילה, הוא כבר הרבה יותר רגיש, אני מציע לכולם ללכת לישון מוקדם, יש מולות לחירון, גם מבחינה רגשית, גם מבחינה בריאותית, זה זמן שהוא יותר אה, רגיש. זה הכל, בינתיים. לשמור על המילים שלנו, גם מרקורי, במולות לפלוטו, לדעת שהן חזקות מתמיד, ולהיות אחראים ממה שאנחנו מוצאים מהפה וממה שאנחנו חושבים. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע טוב נתראות.